מאור האדום מהבהב מעל הקלטה שלי. לא, כן, כן. כן, מהבהב יפה. עכשיו אתה יושב נוח, תגיד לי. תרים טיפה את הברכיים. תרים את הברכיים על החזה. אתה יושב נוח? כן. יופי. חזק? תן לי רגע את הידיים, שנייה, שנייה, רק שנייה, רק שנייה. תגיד מה רבו מעשיך השם? עוד תזוז. אתה יכול לצעוק, אני ציפור, אני ציפור. אתה יכול להחזיק, אתה יכול לא להחזיק, רק רציתי להראות לך שאין שום צורך להחזיק חזק. זה הרסו? זה הרסו, בדיוק. נבח זה אחד היישובים הכי עניים שיש פה בארץ, הכי הכי עניים. אני אגיד לך למה. בכל וילה כזאת יש ככה, טבחית ענייה. ואופר אני, וגנן אני, ונהג אני, והכל, אתה מבין, זה נבח הרחמונס, וככה הרבה עניים, אני לא יודע. נבח. אשר יאריסון גר פה, רחמונס אופיר, רק יש לה בנק הפועלים שלה. אתה לא יכול לארגן לה עוד איזה בנק אחד או שניים, שיהיה לה... לא, למה, יש גם איזה דוגמנית, התחתנה עם איזה מולטי מיליונר, אז הוא קנה לה פה 11 דונם, בונה לה פה ב... בית. אתה מבין, זה רחמונס הזה. אוקיי, אז אם אתה את הרסוף כבר ראית, עכשיו אנחנו נטוס לכיוון הרצליה. וואו, אני רואה את הרצליה פיתוח. רואה מקדימה, שם זה הרצליה, איפה שאתה רואה את הבניינים האלה, את הבתי מלון הקרובים, זה הרצליה. ביתר עילית? כן, יצאנו לטיול היום. אה? מה צריך לעשות פה? אני יכול לעזור לך? לא, ממש לא, תאמין לי. יום אחר, אחרי שאני אראה שאתה לא מקבל סחורת, לא רוצה להקיא וכולי, אז אני בפעם הבאה אנחנו נתפוס גובה רב וניתן לך קצת לקלקל את את יחס הגלישה. זה פלא גדול איך מצנח בכלל עולה. אלא אנחנו כבדים מן האוויר. תסתכל, אתה מרגיש שאנחנו עולים? רק עולים כל הזמן. אתה מבין, אנחנו עולים? עכשיו, כל העלייה הזאת זה משהו מופלא, מופלא ביותר, ממש. למה? שום דבר כבד מן האוויר לא יכול לעלות. אלא אם יש מנוע, מטוס יש לו מנוע, בלי מנוע, מה הוא יעשה? איפה מנוע? איפה מנוע? אוקיי, ולכן, תקשיב טוב מה מעלה אותנו. אם אני אגיד לך משהו, אתה לא תאמין לי. המצ...
המצנח לא יודע לטפס. לא מטפס, המצנח יודע רק לטוס ישר וכלפי מטה. איי, אנחנו עולים. עובדה, נכון? תקל איזה גובה אנחנו תפסנו. הכי גבוהים מכולם. אבל איך אנחנו עולים? אנחנו פשוט פוגשים זרם אוויר שהוא בא מהים, זה הבריזה. זאת אומרת ליד הבית... תקשיב רגע, תקשיב. היא מכה בצוק והיא עולה. אנחנו יורדים בתוך הבריזה הזאת שעולה. עכשיו, היות והצורה האווירודינמית של המצנח היא כזאת שהוא מצליח לרדת מעט מאוד, אתה רואה, הוא איבד את הזרם העולה, הוא יורד. מה הוא עושה? מקסימום הוא ינחת בחוף. אבל אם הוא יפגוש עכשיו את הזרם העולה הבא, הנה, אתה רואה, הוא מתקרב אל הצוק, ככל שהוא פוגש אותו יותר יכול להתקרב, אז הוא יותר יכול לעלות. הבנת? מה זה קורה? אתה מדבר בעלייה? כן, כן. ליד הים אין הרבה מקום לעלות, הים מוכר. חוזרים כמה שאנחנו באים לאט, לא יודע אם אתה שם לב, למה הרוח היא כבר מאוד צפונית. איך אתה תראה, בגובה, אני אסתובב. הוא נותן תמיד זכות קדימה למי שיותר נמוך. כללים, הנה אתה רואה, כשאני אתקרב פה לצוק, בתיאוריה אני צריך לטפס. אם לא, אנחנו נלחם בחוף. קורה שנוחתים בחוף? בטח, רוח שקט. הנה אתה רואה, אני מטפס, אתה רואה? מטפס. הנה,